שבת שלום! הנה שתי הקבוצות שיוצאות לפגרה לפני כל האחרות, מצד אחד אשדוד, מצד שני מכבי נתניה, המחזור ה-13 בליגת 1-0. יש כדור קרן של מכבי נתניה. מתברר שהיד הייתה במיקום טבעי, לא יכולה היה להזיז אותה, אבל היא בשער! מכבי נתניה לא כובשת מ-11 מטרים, אבל היא כובשת ישירות מהקרן. מישהו אולי נגע שם בכדור, אבל זה כדור קרן שממנו בימים הטובים של מכבי נתניה איציק זוהר היה עושה מזה שערים. מכבי נתניה עולה ליתרון, מקפיצה את מאות האוהדים שעשו את הדרך לנתניה. אוהו, איזה שער! קונסטנטין רוטמן, זלטנוביץ', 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 מכבי נתניה עם 2-0. אני לא יודע אם זה היה, הייתה הכוונה למסור ממש, אבל זלטנוביץ' סוגר את העניין הזה נהדר, עם כדור מדויק, לפינת השער. יותר מאיש אחד אמר שמהמקום הרביעי כל הקבוצות מועמדות לירידה, אז המשחק הזה אולי מוכיח את זה. כי זה 3-0! כי זה 3-0! עוד הקבעת כדור, עוד נגיחה, ג'רפי סופג, מכבי נתניה בשמיים. איגור זלטנוביץ' עולה לראש טבלת מלך השערים עם השער הזה. ג'ורדן סבן אל האגף השמאלי, לוי מקבל, לוי מקביה, והמספרת הזאת של בריון לא ברשת. זה הולך מהקורה, אבל לא נכנס. בשקט בשקט, סוגרים 70 דקות במשחק הזה עם בריון שמשיג כדור עונשין מ-11 מטרים. פנדל לאשדוד. יעקב בריון עושה את זה, שיהיה מתנפח, מרוצה. בריון הוא זה שעומד מול רז קרמי, זוכרים? לא ספג למעלה מ-6 שעות, כל עוד שיחק בליגת העל. ובריון קובע 3-1. וואה, רוטמן בועד, ג'רפי עודף. כדור קרן של מכבי נתניה, וואו, כמה שזה היה קרוב. צהוב שני. אהה. כן, אמרתי שיזהר גנדלמן. כן. בתוך כמה דקות גנדלמן רואה את הצהוב השני. נאור סבג. וזה 3-2. כן, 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 כן. זה 3-2 בדקה 90 של המשחק. מהר, מהר, מהר. אשדוד רוצה לעשות את הלא יאמן. ולהשוות. אדיר לוי עם השער הזה. הנה הכדור החופשי. קרמי נשאר בשער. מציל פעם אחת. מציל פעם שנייה. ועכשיו, ועכשיו. גם חכמון היה שם. זה כדור קרן של אשדוד. מכבי נתניה מנצחת 3-2 את אשדוד. באחד המשחקים ההזויים שראינו בסיבוב הזה.